שלום וברכה לכל חיילינו ובוגרינו וידידינו בכל רחבי הארץ, בצפון ובדרום, החיילים היקרים שלנו שנמצאים בחזית ונלחמים למען ארצנו הקדושה. ברוכים תהיו באשר אתם. השבת אנחנו הולכים לקרוא את פרשת לך לך והולכים להיפגש עם דמותו של אבי האומה, של האבא הגדול שלנו, אברהם אבינו. כשהתורה פותחת את הפרשה, היא פותחת בפסוק לכאורה מפתיע. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך אל הארץ אשר אראך. הפנייה הזאת אל אברהם לכאורה תמוהה. מי אתה אברהם? מאיפה באת? מה הסיפור? אנחנו יודעים שאברהם נולד, מוזכר שם בדורות שבין נוח, בין עשר דורות שבין נוח לבין אברהם. אברהם מוזכר שנולד למשפחתו. אין לנו שום ידע מוקדם על אברהם, אבינו לפחות בפשטי הפסוקים. המדרשים, אנחנו מכירים הרבה מדרשים על אברהם, איפה הוא נולד, ואיזה בית הוא היה, ומי זה היה אבא שלו, ואיזה אווירה הוא גדל, אבל לכאורה בפסוקים לא מוזכר על אברהם, אבינו שום דבר. לא רק זה, גם הפנייה לאברהם היא פנייה לכאורה מאוד דרמטית. הקדוש ברוך הוא מבקש מאברהם, יום אחד, כך סתם ביום בעיר, קום, לך, תעזוב, תאסוף את המשפחה שלך, תעזוב את המולדת שלך, את המקום שבו גדלת, את המקום המוכר לך, וללכת לאן? אל הארץ אשר אראך. הוא אפילו לא יודע איזה ארץ, הוא לא יודע איך קוראים לה, הוא לא יודע איך היא נראית. אברהם אבינו גם לא שואל שום שאלה. לימים אנחנו יודעים לומר שזה היה הניסיון הראשון של אברהם אבינו. אבל לכאורה אדם פשוט היה שואל את הקדוש ברוך הוא, רגע, איזה ארץ, לאן, כמה זמן זה ייקח, איך הולכים, מה ללחוץ בווייז, כלום, שום דבר. פנייה לכאורה כללית לאברהם, אברהם אבינו לא שואל שום שאלה ויוצא לדרך. המהר"ל בספרו נצח ישראל בפרק י"א התמודד עם הנקודה הזאת, והוא משווה את אברהם רגע לנוח. אומר המהר"ל בספרו בנצח ישראל, אצל נוח כתוב לנו שהוא היה איש צדיק תמים בדורותיו. אצל אברהם לא כתוב כלום. אומר המהר"ל, הבחירה בנוח הייתה בחירה פרטית, לשליחות מסוימת, לקריאה מסוימת, לבניית התיבה, להצלת דור המבול מפני המבול, להצלת אולי העולם כולו מפני המבול. אבל הפנייה לאברהם לא הייתה בגלל צדקותו, ולא בגלל מעשיו, ולא בגלל האישיות המיוחדת שלו. הבחירה באברהם הייתה בחירה בעצם באומה. הבחירה באברהם הייתה בחירה באברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא גילה שיש באברהם אבינו סגולות מיוחדות, יש בו משהו מיוחד באיש הענק הזה, שהוא מסוגל להקים את עם ישראל. הוא יהיה הראשון שיסלול את הדרך. הוא יהיה הראשון שלכל מקום שהוא יגיע, הוא יצעק, יש אלוקים. כל מקום שהוא יגיע, הוא ישים אבן ויצעק, אחריי, כולם לבוא אחריי. אברהם אבינו מגייר את הגברים, שרה את הנשים, וכל העולם כולו הולך אחריהם, אחרי הקריאה האלוקית. זה היה אברהם, זה הייתה גדולתו. ודווקא אולי בגלל ש... התורה לא מתארת לנו על אישיותו, על צדקותו. זה בחינת גדול מרבן שמו אברהם. מי זה אברהם? אברהם, אנחנו יודעים, היה הענק שבענקים. אישיותו ותכונותיו פחות חשובים. כי הוא בא לבנות את האומה, בא לבנות את הכלל. אז אנחנו, בני בניו של אברהם אבינו, אנחנו הולכים וצועדים בעקבות הקריאה הזאת של לך לך של אברהם אבינו. עם ישראל הוא עם הדרך, הוא עם שהולך, הוא עם שצומח, הוא עם שיש לו חלומות גדולים. ואנחנו ככה בעיצומה של מלחמה, בעיצומם של ימים גדולים, אנחנו זקוקים לאנשים גדולים וחזקים שככה שיעירו לנו את הדרך בדרכו של אברהם אבינו, שמסוגלים ללכת לאן? אלא לקריאתו של הקדוש ברוך הוא, לחזונו של הקדוש ברוך הוא, לרוחו של הקדוש ברוך הוא. אז הקריאתו של הלך לך מהדהדת לעם ישראל בכל הדורות, לצאת לדרך, לדרך ארוכה, לדרך מלאה בעבודת השם ובדבקות אלוקית. שבת שלום ומבורך.